יש נטייה כזאת ליוונים, כשמדברים עם יוונים אחרים, להתלונן על כל היוונים האחרים. אבל אם מישהו זר יגיד את אותם הדברים על היוונים עצמם, אז יגידו לו שהוא אנטי-יווני ויזכירו לו מה העם שלו עשה ליוונים לאורך ההיסטוריה. נשמע מוכר? מאוד. ליוונים יש תסביך יוצא דופן שמשלב תחושת עליונות עם נחיתות והתמרמרות. מבחינתם הם אלה שנתנו לאירופה את הכלים לשגשג, אבל הם לא נהנים מהשגשוג הזה ומרגישים שכל השאר מתנשאים עליהם. איך הם הגיעו למצב הזה? שיעור היסטוריה, אבל מהיר. ההיסטוריה היוונית היא טלטלה אחת גדולה. היא מתחילה בעבר מפואר. סוקרטס, אפלטון, אלכסנדר הגדול, אריסטו, פיתגורס, אוקליטס. ומשם עוברים לעבר טיפה פחות מפואר, האימפריה הביזנטית ששורדת 1,000 שנה. מה זה הרבה? אני לא יודעת למה הוא מזלזל. אחר כך מגיעים להתרסקות. זה קורה כשהעות'מאנים כובשים אותם במשך 400 שנה וגורמים להם להתרחק משאר אירופה. ואז לפגר מבחינת ההתפתחות התרבותית והכלכלית ביחס לכל השאר. נרוץ קדימה למאה ה-19, עוד קאמבק. סוג של היוונים נפטרים מהטורקים וזוכים בעצמאות. אבל הם שוקים בחזרה, מסתבכים במלחמות אזרחים ובסוף מתדרדרים חזרה לדיקטטורה צבאית. אנחנו ממש קרובים לסוף, אבל עוד לא גמרנו. באלף החדש הם שוב מתרסקים, הפעם כלכלית, והופכים לילד המעצבן של אירופה. נו, הבן 24 המעצבן הזה שחי על חשבון ההורים במקום ללכת ללמוד או לעבוד, וכל היום יש לו תלונות. אמא, למה אוכל קר? שיור. ואפרופו מעצבן. מילים שחייבים להכיר. קשה לפספס ביוון את המילה מלאקה. מלאקה היא כללה אהובה מאוד, עם כמה משמעויות, אבל לא פחות, היא משמשת ככינוי חיבה בין חברים. אה, מלאקה, מה קורה מלאקה? יא חתיכת מלאקה, תפס קסילו, אני אקרא אותך. או בתרגום מדויק, תאכל עץ. כועסים היוונים האלה. אבל המילה עוצמתית יותר והיא משמעות חיובית יותר ביוונית מאשר המילה פילוטימו. ואיך אפשר לתרגם אותה? אז זהו שאי אפשר באמת. אבל היא מורכבת מהמילה פילוס, חבר, וטימי, כבוד. היא מתארת את הערכים הנעלים ביותר שלפיהם היווני צריך להתנהג. כבוד, הקרבה עצמית, אהבת אדם, נתינה, צניעות, ועוד ערכים שמובילים אנשים לעשות מעשים טובים. מצוות, יעני. אנחנו יודעים שיש מילים מהיוונית שהשתרשו גם בעברית, כמו אוויר, אוכלוסייה, מלפפון, פטרוזיליה, קומקום, אלכסון. ברור שאנחנו יודעים, אנחנו לא ברברי. שזו הזדמנות מצוינת לדבר על המילה ברברי, שגם היא הגיעה מהיוונית. בימים ההם היוונים נהגו לכנות בזלזול עמים אחרים במילה ברברוס, שהמשמעות שלה היא קשקשנים או ברברנים. גם הרומאים אימצו את המילה הזאת כדי להעליב עמים אחרים שפחות מתורבתים ומפותחים מהם, אתם יודעים, כאלה שבוזזים ופושטים ואונסים וכולי. הלאה. מה עוד חשוב לדעת? יוון היא אחת המדינות הכי דתיות באירופה, ורוב היוונים רואים בכנסייה האורתודוקסית חלק מהזהות הלאומית שלהם. אז איך זה משפיע עליהם? כולם קוראים להם ניקוס. כל יום בלוח השנה מוקדש לקדוש אחר, ואם במקרה נקראת על שם קדוש, שזה כל היוונים, יחגגו לכם את יום השם, שבעיני הרבה מאוד יוונים זה סיפור הרבה יותר גדול מיום הולדת. למשל, לי קוראים לוסי, כמו הקדושה לוסי. סנטה לוציה. מה הסיפור שלה? בסוף המאה השלישית, כשהנוצרים באימפריה הרומית סבלו מרדיפות קשות, חיה בסיציליה נערה יווניה בשם לוסי. יום אחד החליטה לוסי לבטל את אירוסיה אחרי שבעלה לעתיד לא הסכים להתנצר. מאמי, אולי תתנצר? עכשיו יש כמה גרסאות למה שמתפתח מכאן ואילך, אבל היא עמדה על שלה ובסופו של דבר העיניים שלה נעקרו וראשה נערף. אחלה שם, אה? ומאז היא אחת הקדושות החשובות בנצרות, כולל בכנסייה היוונית. היא גם הפטרונית של העברים, החקלאים והזונות שחזרו לדרך הישר. את היום שלה חוגגים ב-13 בדצמבר. תזכרו לשנה הבאה, כן? תהיו בני אדם. כאילו, אל תהיו ככה צריך להתנהג. ולחלק האהוב עליי, אתה יודע שאתה יווני כשה. אתה תמיד מאחר ובטוח שהגעת בזמן. מישהו מהמשפחה שלך יש מסעדה. הירושה שלך כוללת עצי זית. אתה חייב לקרוא לילדים שלך על שם הסבים. גם אם אתה ערבי. אתה מציע לשלם במזומן, בלי קבלה. בשחור. החשמלאי, השרברב, המוסכניק, רואה החשבון שלך וסוכן הנסיעות, כולם קרובי משפחה, אם לא בן אדם אחד. סבתא שלך היא המקור המהימן ביותר לחדשות. אתה אוכל לבטיח עם פתח, אתה חוטף עצבים, אתה דופק מוצה. מוצה. מה? עובדות לא נורא חשובות. בעצם אולי קצת. להרבה דברים ביוון יש הסבר היסטורי מעניין, וזה כולל גם כללות ותנועות מגונות. ויש אחת אהובה במיוחד, המוצה. ואם אתם פוחדים שהמוצה תטיל עליכם מתי, כלומר עין הרע, אז אתם צריכים להצטייד באבן כחולה שמצוירת עליה עין. ובכלל, יוונים רבים, בעיקר בכפרים, מאמינים שצבע כחול יכול לשמור על הבית מהעין הרע. בגלל זה הרבה דלתות וגגות של בתים ביוון צבועים בכחול. ולסיום,
ליוון יש מגוון עצום של ריקודי עם. ואני מדברת על אלפי סוגים שונים שאת רובם רוקדים בקבוצות או במעגלים. כמו החסאפיקו, שהוא ריקוד מלחמה שנולד בביזנטיון. אבל הריקוד היווני המפורסם ביותר הוא בכלל ריקוד הוליוודי. הסירטאקי שמבוסס ברובו על החסאפיקו נוצר במיוחד בשביל הסרט זורבה היווני ב-1964. ואחרי שאנטוני קווין לומד לרקוד אותו בסרט, הוא והשיר שמלווה אותו הופכים ללהיט עולמי, גם ביוון. האם אי פעם יהיה ליוונים להיט עולמי כזה גם באירוויזיון? קליטי שלה, קליטי שלה, בהצלחה יוון!